מה רע להיות גנן בחיפה? שמש, ים, שמיים כחולים. כן, חם, עבודה קשה, אבל מה עדיף, לשבת במשרד במזגן כל היום 12 שעות על כיסא? איזה כיף. תענוג. איזה כיף להיות גנן שוב בחיפה. כן כן, חם, חם מאוד, מזים, לחות, 70%, אבל יש רוח נעימה ויש נוף. וואי, זה מזכיר לי את התקופה שהייתי מצלם את סמי עופר. עכשיו, אתם רואים את זה במצלמה, אבל אני נוסע על המפרץ הזה שם. להקליט, גם לעבוד קצת. יאללה, תענוג. עוד גינה חמודה. ניקיון, הרבה גיזום, פתיחת שבילים, פתיחת מעברים. וואי וואי וואי, איזה כמות, לא הייתי פה איזה שנה יותר. איזה כיף להיות גנן.
בחיפה שוב פעם, הפעם באזור הדר, מנקים פה שטח, משהו עזול לחלוטין. כן כן, חם, לחות, 7,000 מעלות בצל, אבל יש נוף, שמיים כחולים, תענוג, אין תלונות. איזה כיף להיות גנן בזיכרון הפעם. כן, חם חם, עבודה קשה, אבל נוף שווה. רוח נעימה, תענוג.